חוף הים, הרצליה והמרינה, היפהפייה הנרדמת. רצועת החוף בת 5 קילומטרים, מצפון עתיקות אפולוניה ושוברי הגלים, מושכים אליהם חול ויוצרים מפרצים מקסימים. בצד הדרומי נמצאת המרינה. כמה דקות לפני סגירת תחנות ההצלה, החוף שומם והמרחבים פתוחים. יום חורפי יפה, שמש וספינות מטלטלות בין הגלים. סירות מנוע מהירות מקפצות על הגלים ומותירות אחריהם פס קצף לבן. בהשתקפות אני נזכר בשיר של אהרונצ'יק המציל, שכתב שהים הוא כמו מרבט של יהלומים. יש איזה יופי להסתכל על הכלים היפים האלה שהחרטום שלהם מפלח את הגלים. מעבר למרינה נפרסים שמיים כתומים והשמש נוטה לשקוע. אורך שובר הגלים הוא כמעט כ2 קילומטרים, ומהווה מקום נפלא למטיילים. החתולים הם הדיירים הקבועים של המרינה, והם חיים בין הסלעים והנקיקים של שובר הגלים. ערב שוות סירות, יכטות והספינות למעגן השקט מעבר לשובר הגלים. אני נהנה לראות את הכלים הנעים האלו מפלחים את המים. ושיעור אחרון לפני השקיעה, לפני שעולים על יכטה גדולה. לקראת השקיעה נאספים אל תוך המרינה לגינת לילה.
גדול עושים שהם השובר הגלים החיצוני ניכרים סימני עוצמת הים. השמש שוקעת, החשיכה יורדת על מעגן המרינה השקט. באופק האורות נדלקים על הכרך הגדול, יפו ותל אביב. אורות המרינה נדלקים, וגם טיילת המזח מתרוקנת ממבקרים. האורות מרצדים, ורוח קלה מלטפת את המים השקטים. העלתה עוטפת את המרינה שנראית כמו היפיפייה הנרדמת. תודה לכולם על הצפייה, ונתראה בסרטון הבא. להירשם לערוץ שלי, לחצו על גלגל הצלה בצד.